סבלנות, זה עדיין מוקדם מדי בשבילנו. אוקיי, אז בוא נראה. המעגל מקבילי, שימו לב, סרטטתי אותו כבר בכמה? דרך אחת, דרך שנייה, דרך שלישית. יש עוד דרך שאני יכול, מה לעשות? מקודם אם קיצצתי את זה, מה אני יכול לעשות גם? גם למטה אני יכול לסגור את זה. מותר לי? אני יכול לעשות את זה? זאת אותה נקודה. תחשבו כאילו שנקודה, נקודה זה פה, השקע, ואם אני מותח אותה, מעריך אותה, כן, זה כמו חיברתי כבל מעריך. זאת נשארת אותה נקודה, זה אותו מטר. לצורך העניין, עכשיו הוא חיבר את המדה, נגיד הוא צורך 3 אמפר. סתם לשחק כאילו עוד 13 אמפר, כאילו ל... עד 13 אמפר, עד שהפקק יקפוץ. אבל אנחנו פה, אז באמת מה שמבלבל אתכם זה שבחיים האמיתיים יש פקק שהוא עושה הגנה על הנייר בכיתה, אנחנו אין לנו את ההגנות האלה. אצלנו יכולנו להתחבר גם מעל הגדים, יצריכו זרם של 70 אמפר, אז מה? על הנייר הכל עובד, במציאות, אתה יודע מה זה 70 אמפר? זה קשה מאוד, אוקיי? על הנייר עוד פעם, הנייר סובל הכל. אוקיי, בחיים האמיתיים אני צריך להיזהר שאולי לא אתה, אבל יש חבר'ה אחרים, עלולים להתחשמל, עלולים לשרוף את הבית, זה דברים שקרו. פעם שהיה את הפקקים, נראה לי סיפרתי לכם, פעם שהיה את הפקקים, לא את הפקקים האלה, היה את הפקקים, מי שזוכר, החרסין האלה. מה אני שמי עושים? היה קופץ להם, קופץ. היה נשרף הפקק, הולכים את הנייר של הסיגריות, מכניסים בפנים, וככה ממשיכים שזה יעבוד. העיקר שאוכל לראות את ה... אז היה שושלת, העיקר שנראה שושלת. רוצים לראות את הפרק עד הסוף. לא משנה שבינתיים מופיעים גם את המפזר חום, עלול לשרוף לעצמו את הבית. כן? העיקר הוא יתחכם נגד חברת חשמל, נגד ההגנה הזאת. אוקיי? אז בגלל אנשים שהם כאלה חפרים, יש את הפקקים, אבל על הנייר אנחנו לא חפרים. שמים מסמר. רק סיום שיישרף. כמו שהיה, יש את הפקק כזה שאתה יכול לשנות. מסמר, נייר סיגר, איך ואיזה... בטח כלל החפרים האלה גם מעשנים, שם לך את הנייר סיגר. כמו שיש את, נכון מה שאמרתי לך, את הפקק הזה שאתה מבריק בחוץ החרסינה, יש לו גם כל מיני דברים. נכון, זה מה שאנשים גם... היום יש את הפקקים, אי אפשר להתחכם. אז אנשים איפה מתחכמים בפקקים האלה של חברת חשמל? יש כאלה נגיד בחובות אצל חברת חשמל, הם באים לשנים לו שהוא יכול לרשות רק עם מנורה בבית. אז הוא מביא חשמלה עם רגים. נכון. הוא עושה רגע שתוכל מקסימום להפעיל את המקרר ומנורה קטנה. נכון. הוא בעצם מה הוא עושה? אם אני אחזור לקטע של הפיילה, אני שם לך בעצם שם ברז. ואז במקום שיצא זרם של 10 אמפר, אני סוגר לך. אפילו שיש מים בפיילה, אבל אני אזרום לך רק 0.5 אמפר. אתה מבין? זה מה שהוא עושה שם. סוגר לך את הברז הראשי. אבל עזבו עכשיו רשת ביתית, אנחנו לא נצא מזה. אז עוד פעם. את המעגל הזה אני יכול גם לסרטט בעוד צורה. איך? תסתכלו מה אני עושה. לוקח את הקו הזה ומקבצ'ט אותו. אני מקבל ככה. מותר לי? כן. זה שוב מעגל מקבילי. אוקיי? בסדר? ואם אני רוצה, אני יכול גם ככה לעשות את זה כמו מניפה, לסרטט את שלושת הנגדים ככה, שימו לב. אני בכוונה מעריך בזה, כי זה מה שעושים במבחן. זה נראה כמו חיבור של כוכב, למי שחושב שהוא יודע משהו, אבל זה חיבור מקבילי. איפה? מה עשיתי? פשוט לקחתי את שני הנגדים החיצוניים, סילקתי עם החוט, מה? החוט זה דבר גמיש, מותר לי. מה יש? אני יכול לעשות לכם פה כל מיני סללומים, מה זה משנה? העיקר שיהיו מחוברים בין אותן שתי נקודות, כמו שאמרתי בהתחלה, זה חיבור מקבילי. לא מסתכלים על העיניים, על הצורה הגיאומטרית, מסתכלים? פה נקודה. מה מחובר בין שתי הנקודות האלה? הם מחוברים במקביל. נגמר. אוקיי? עכשיו בואו נכתוב מה שאני אמרתי. אין איזה מוסכמות שאני צריכים ללמוד כל הסיפור. לא שם עוד חמיזה. בואו נכתוב שם עוד פעם, שזה שחקוע, זה משהו.
בינתיים, בוא נמשיך. מה אתם פותרים את זה עכשיו? עזוב עכשיו. אתה יודע, על זה נאמר, תפסת מרבה, לא תפסת. אתה יודע, זה מה שאמרתי, לא תפסת. מעגל, אפילי, תחזור לכבר עוד מעגל מקבילי. כפי שראינו, למעגל המקבילי, הטורי שלך, הטורי, יש יתרונות וחסרונות. נקודתיים. אמנם הוא מעגל קל לחישוב, אך יש לו חיסרון ענק. אם אחד מהנגדים מפסיק לעבוד, בסוגריים אני כותב, זה מושג שאני אסביר אותו, זה נתק קוראים לזה, נתק, לא יהיה זרם במעגל ושום מכשיר אחר לא יעבוד. בכדי להתגבר על בעיה זו משתמשים במעגל המקבילי. נקודה. עכשיו לפני שאני מסביר מה זה מעגל מקבילי, צריך להגדיר כמו בן אדם מה זה חיבור מקבילי. זוכרים? עשינו חיבור טורי ואחרי זה הגדרתי מעגל טורי. והראיתי לכם שחיבור טורי זה לא רק נראה על אותו קו. זוכרים שראיתי לכם דוגמה, שראיתי לכם זה משהו עם הטרנזיסטור, לא להסתכל לפי העיניים, גם פה אותו דבר. אז בואו נגדיר חיבור, חיבור מקבילי. הגדרה של זה, רכיבים שמחוברים בשני הדקים שלהם בין אותן שתי נקודות, הדגש פה על שתי נקודות, מחוברים במקביל. בואו נעשה דוגמאות. שימו לב חבר'ה, שנייה אחת, רואים ש-R1, R2 ו-R3 מחוברים במקביל. במקביל זה לא בגלל בגלל שזה נראה לכם בעין שהקווים מקבילים, שטויות. בגלל ששימו